שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד תוכנית של משפחת חכימי מדברים טבעונות. כאן גד חכימי וליאת חכימי, והיום אנחנו נדבר על אקטיביזם. בדיוק. אז אקטיביזם כבר כמה שנים זה חלק קבוע מהחיים שלנו. אנחנו עושים את זה בכל דרך שאנחנו יכולים. בואי ליאת, תפרטי לנו, איך התחלת האקטיביזם הראשון שלך? שלי? כן. טוב, זה היה ביחד. זה הפעם הראשונה שהלכת באמת? כן, הלכנו לשתיקה רועמת במודיעין, בעיר שלנו. טוב, אני אפרט על מה זה בעצם שתיקה רועמת. זו מחאה שקטה, שאנשים עומדים בה עם שלטים, עם מסרים על תעשיית בעלי החיים, ולא פוצעים הגה בעצם, ובעצם זו השתיקה הרועמת. כלומר, המסר הוא חד וברור, ואנשים פשוט יכולים לבוא ולקרוא את המסרים. יש גם פעילים שעושים הסברות, ומחלקים פליירים להולכים ושבים, וזו המחאה שתיקה רועמת, וזו הייתה המחאה הראשונה שלנו בעצם, שעשינו. בדיוק, הקטע של האנשים שמסתובבים ומדברים עם האנשים הוא מאוד חשוב. מי שנמצא עם השלטים הוא בעצם במיצג, הם באמת לא מדברים, הם חלק מהמיצג, אבל חייב שיהיה מישהו שידבר בכל זאת, וזה בעצם אותם אנשי ההסברה שמסתובבים מסביב ומחכים פליירים. מחאה מאוד חזקה. וכל אחד יכול להשתתף, פשוט לעמוד ולהחזיק שלט. הכי פשוט בעולם, כן, לא צריך, אם אתה לא יודע לדבר זה בדיוק המקום, אם אתה יודע לדבר זה גם בדיוק המקום. אני הצטרפתי לכמה מחאות כאלה עם הזמן, והחלטתי להביא את המצלמה גם כן ולצלם, ראיתי שאני יכול לתת מעצמי גם כן בצילום ותיעוד, וכל אחד יכול לתת מעצמו דברים שאפילו לא חשבו עליהם המארגנים, אם זה בצורת דיבור מסוימת, אם נגיד הוא דתי, אז הוא יכול לדבר עם אנשים דתיים ברחוב שהוא פוגש. כל אחד יכול למצוא איפה הוא נותן את עצמו, יותר טוב אפילו מאחרים, ולבוא ולתת את עצמו. לעשות האקטיביזם שלו בתוך המכלול הגדול הזה של מחאה או ארגון או משהו כזה. נכון. יש עוד סוג שנגיד אנחנו מכינים מאכלים טעימים, טבעוניים, ומחלקים אותם בעצם ברחוב. פותחים שולחן יפה, או לאו דווקא לצאת החוצה, אפשר גם להביא הביתה, להביא אורחים הביתה, ופשוט להכין אוכל טבעוני, וזו אחלה הסברה. באמת, הבנו את זה שההסברה דרך הבטן היא הסברה מעולה. אנשים אוהבים לראות שיש שפע, שזה טעים, שזה לא משהו מוזר, זה לא חריג. אנחנו יודעים להעריך את השפע העצום שיש מסביב, ולא להיות מקובעים ל3 מוצרים, ביצים, חלב, בשר. יש לנו שפע הרבה יותר... לא, אני עדיין לא מאמינה שאכלנו את זה. כן. זה מגיע אותי. יש מחאות רועשות. כן, זה שזה כיף. אלה שאוהבים לבלוט ולצרוח. לוקחים את המגפון ומתחילים לצעוק. צדק, חמלה, טבעונות. עכשיו יש שתיקה רועמת לפעמים שהיא נמצאת לא בשטח ציבורי, שתיקה רועמת שמתקיימת בתוך קניון או בתוך מתחם סגור או בתוך הופעה, זה למשל, זה כבר לא מביאים ילדים בדרך כלל דבר כזה, לא שאנחנו הבאנו, גם הבאנו לך עוד כאלה עגלות והכל. טוב, עגלה לא... ושם צריך ברגע שיש התערבות של בעל האירוע, אז צריך לכבד וגם לעזור, אבל עד לאותו רגע אפשר להמשיך. להספיק הרבה זמן. אפשר להמשיך, תלוי איפה. זה יכול להגיע לשעה, שעה וחצי. תלוי באיזו עיר, כמה נחמדים שם וכמה אנשים סבבה עם זה. מה שממש כיף בכל המחאות האלה, שאנחנו מקבלים תגובות חיוביות, וחשוב מזה כל ההסברות שאנחנו עושים מסביב, ומה שבאמת מחזק את המחאות האלה, לפעמים שבן אדם צועק לנו סטייק, בא לי סטייק, כל מיני כאלה, זה גורם לאנשים מסביב לכבד אותנו, כי אנחנו פועלים בצורה מכובדת, אנחנו לא עושים פה
אנחנו לא יוצרים ונדליזם או משהו כזה, ואותו באדם שצועק סטייק דווקא להתריס, הוא הופך להיות זה הבעייתי, וכל מי שמסביב רואה את זה, העוברים ושווים. ברור שזה לכאן ולכאן, אבל הקטע שאנחנו בתור מפגינים שקטים ומנומסים, אנשים רואים את זה מסביב, הם יודעים שאנחנו לא באים לעשות פה בלגן, רק מחזיקים שלט ומדברים עם מי שרוצה לבוא לדבר איתנו. זה עובד יפה מאוד, מחאה ממש ממש מוצלחת ומומלצת למי שיכול לעשות אותה, להרים אותה. תתחילו להרים את הדברים האלה ותראו שזה ממש קל, תקבלו גם את העזרה ממי שצריך, מארגונים ומי שצריך. נכון, כל אחד יכול לעשות, פשוט אפילו לבד אפשר, אפילו בזוגות וכן הלאה. נכון. מבחינת הסברות, אתה יודע איזה הסברות אני הכי אוהבת? מה? אני קוראת להם השבויים שלי. מה זה אומר? שאין להם ברירה אלא להקשיב לי. איך את עושה את זה? זה אנשים שהם שבויים. זה אופי כזה? שהם לא יכולים לעזוב את השיחה? לא. נגיד אם בא טכנאי הביתה. שבויים ממש. שבויים, שאין להם ברירה אלא להקשיב לי. כן, אוקיי. טכנאי שמגיעים הביתה, או הורים שבאים ועוברים הסברה, חברים של נועה. מה? זה מצחיק כשאת קוראת להם שבויים, כן? הם שבויים שלי, כן. אין להם ברירה. למשל, אני אגיד משהו שממש, מתי זה היה? לפני חודש? מה? עם התרנגולים. שבא הפקח, כן. הגיע אלינו פקח, זה היה אחרי צהריים, מזל שבדיוק הגעתי הביתה, מזל שזכינו לראות אחד את השנייה, הוא הגיע והוא קיבל דיווח משכנים אפילו לא מהרחוב שלנו ולא מהבניין שלנו, שיש תרנגולים על הגג ולא יודעת איזה סרט הוא זה, ושהם ב4 בבוקר עושים רעש. עכשיו הוא הגיע, דופק בדלת, אני רואה אותו מנסה לעלות לגג בכלל, כי אנחנו קומה האחרונה, אני פותחת את הדלת, התרנגולים פה חופשיים, אני בכלל לא אוהבת שזרים יראו אותם, והוא נכנס, הוא אומר לי, יש לך תרנגולים על הגג? אמרתי לו, לא, הם פה, הם בבית. והמרפסת הייתה פתוחה, והוא נכנס, הוא ראה אותם, הוא בא והסביר לי שאנשים התלוננו על רעש, ועל כנראה שיש צער בעלי חיים. כן, בדיוק. צער בעלי חיים. מצא על מי להגיד את זה. הוא ראה בדיוק את המקום איפה הם ישנים, את הבית החדש שגד בנה להם במרפסת, שהם לפעמים מבקרים בו. הם אוהבים רק את הבית שלנו. בצדק. הוצאת מה? בצדק, ברור. הוצאתי אותו החוצה, הוא ראה איך הם מתנהלים בבית, הוא מאוד הופתע. וגם הסברתי לו שאין הבדל בין תרנגול לכלב או כל חיה אחרת. אוקיי, גם כלב נובח, הנה עכשיו אנחנו שומעים כלבים נובחים. אז הוא לא נובח, הוא קורא קוקוריקו. לפעמים הוא כן נובח. נכון, הוא גם יודע לנבוח. זה תרנגול מולטי טלנט. מולטי. נשמה שלי! טיץ', בוא, רוצה לבוא? בוא. צ'יצ'וני, צבע פחות אוהבת להצטלם, אבל הוא עוד איכשהו... פחות להצטלם, פחות לבלוט, היא... צנועה. מאחורי הקלעים כזה. צבוש. טוב, הם אוכלים עכשיו. הוא הדומיננט. כן, הכוכב של הבית. כן. בקיצור, בסוף הוא יצא מפה עם הסברה רצינית. כולל הבטחה הסברתי לו על לראות. כל הצער בעלי חיים באמת שקיים, הסברתי לו שאנחנו מטפלים בהם ומטפחים אותם, והוא גם ראה שטוב להם, הוא ראה שבאמת אין הבדל, גם הסברתי לו שממש ב4 בבוקר אין קוקוריקו, והם כמובן לא ישנים בחוץ, הוא ראה איפה הם כן ישנים, והוא הבין שוואלה, זה מה שהשכן ההוא, שאמר, ותיאר, כן, תעשייה הוא תיאר הוא ממש, פה, הוא כן. נראה לי צפה למשהו הרבה יותר גרוע, אולי לאיזה, באמת למשהו, תעשייתי כזה. הוא הביא, גם דיברתי איתו, לא יודעת איך הגענו לזה, על טל ורועי, וקיצור, נראה לי הוא הבין לא להתעסק איתי.
הוא מסר להם דש חם, והוא הבין שפה אין צער בעלי חיים, והוא יצא מפה עם הבטחה לראות את ההרצאה קירות שקופים, ואת הסרט החדש שיצא בנטפליקס, The Game Changers, וגם אמרתי לו על מסעדת 416, כאילו, שזה ממש מסעדת שף שממש מכינה סטייקים ושיפודים, ברמה הכי גבוהה שיש, טבעונים כמובן. הוא אמר שהוא רוצה בעיקר שהילדים שלו יצפו בזה גם, שזה בכלל מדהים אותי. בדרך כלל אנשים לא רוצים שהילדים שלהם יראו או ישמעו או ידעו בטעות מאיפה מגיע האוכל שלהם ואיך הוא הגיע לצלחת. והוא דווקא כן. כשהוא בכלל היה אנטי, שבועיים קודם היה איזה משהו, איזה טאקל עם... אז דווקא פה כאילו... בסוף הוא הבין שכולנו אנשים טובים, שאנחנו טבעונים בעצם מה הם רוצים, שיהיה טוב לבעלי החיים, וגם שיהיה טוב לנו, כי אם לא נפגע בבעלי חיים, ולא נאכל בעלי חיים, ולא נאכל את מה שיוצא מהגוף של בעלי החיים, אז יהיה פה עולם מתוקן יותר, עולם בריא יותר, לא יהיו את המחלות, בדיוק, לא יהיו יותר את המחלות האלה שבאות מהתעשייה המזעזעת הזאת, וזה כבר די מפחיד. זה נכון, לפעמים בן אדם שהוא נחשף פעם אחת להסברה טבעונית, זה לא מספיק, ובפעם השנייה או בפעם העשירית זה יתפוס, זה משהו ישפיע, משהו בהבנה שמשהו שאנחנו עושים, למה אנחנו עושים את זה, זה נכון. וההבטחה שאותו פקח נתן לאליעד, כנראה זה בעקבות כמה מפגשים שהיו לו בעבר, טובים, לא טובים, אבל זה מה שכאילו אולי תפס בסוף. כן. אז לפעמים אם אתם רואים את עושים הסברה והבן אדם הוא אנטי, אל תדאגו, זה מחלחל, זה קילף לו איזו קליפה. אם הוא תקף, אם הוא כאילו תוקף, מתגונן, כנראה שזה עובד. כן, זה מפריע. בדיוק. זה כמו אצלך בעבודה, תספר על... כן. גם גד מתווים, אנשים בעבודה, זה גם שבועים, דרך אגב, זה שבועים. נכון. כן, אבל הם כאילו שובים אותי והם לא הבינו ש... בסדר, אבל זה שבועים. אצלי זה יותר כאילו, אני לא נוטה, אני יושב למשל במטבח לאכול, ואז כאילו הם יושבים מסביבי, ושואלים אותי, מה אתה אוכל, מה זה? מתחילים שיחה מסביבי, ואני בכלל לא התכוונתי, אני בדיוק רציתי לאכול באותו זמן, והשיחה בכל החדר האוכל שלנו הופכת להיות על נושא טבעונות, ועל ההמבורגר החדש של ביון שיצא, או כאילו באותה תקופה, או אם זה על מסעדה חדשה שנפתחה, וכולם רוצים לנסות אותה עכשיו, בגלל שבדיוק הזמנתי את המנה משם. אז השיחה מתפתחת בצורה כזאת, ולפעמים יש כאלה שהם פשוט אנטי, והם תוקפים, ואומרים, זה מגעיל אוכל טבעוני, זה לא ייכנס אליי הביתה, דברים כאלה, שלפעמים לא יודעים מה הם אומרים, כי אוכל טבעוני יש לכולם מקרר, אולי אפילו מעל 70% מהמוצרים שנמצאים במקרר של כל אחד בבית הם טבעוניים, ולפני שבוע, הגיע אליי אותו בחור שהוא כבר עזב את העבודה, והוא אמר לי, תשמע, אני כבר שיניתי את כל הבית שלי לצמחוני, ואני לגמרי בעניין של טבעונות, אני בעצמי כבר ממש מתקדם לזה, ורציתי להגיד שזה המון בזכותך. ואני לא יזמתי אף פעם שיחה טבעונית איתו, תמיד הוא זה שיזם בקטע לעצבן אותי, או דברים כאלה, אבל תמיד כאילו עניתי לו, כל דבר שהוא אמר, היה לי תשובה, ולפעמים גם טיפה התעצבנתי, לפעמים דיברתי איתו בצורה רגועה, ונתתי לו כל מיני עצות, דברים כאלה, שידעתי שהם לא הולכים לשום מקום, פשוט סתם אמרתי אותם, כי אני התרגלתי לדבר עם אנשים בצורה הסברתית. ידעתי שהוא לא יצא מזה כלום, והנה, בבקשה, הבן אדם בא אליי, אומר לי, כל הבית שלו עבר לצמחונות, והוא בעצמו מתקדם לטבעונות, ולא יאחר היום שכל הבית שלו יעבור לטבעונות. וזה מדהים, זה מדהים שכאילו לראות ש... הסברה עובדת, אסור לשתוק, צריך לדבר בכל מקום, בכל זמן, כי אין זמן, פשוט אין זמן לבעלי החיים ואין זמן לעולם הזה. היה לי לצערי בחודשים האחרונים, הייתי בכמה וכמה שבעות, גם אבא שלי לפני חצי שנה נפטר, זכרונו לברכה, והשבעה הייתה טבעונית, אנשים אכלו רק טבעוני,
היה שיח על טבעונות כל יום, כל היום, ממש זה היה מדהים, וגם בעוד שיבות שהייתי, לא היה לי נעים, אבל זה איכשהו התפתח לזה שכן, היו שם הסברות. כן, גם לי זה קרה בארץ. וזה עורר שינויים, שמעתי אחרי זה כאילו שממש זה גרם לאנשים לחשוב ולרצות לאכול טבעוני, וזה מרגש, כאילו אתה אומר, באמת, לא משנה איפה, זה תמיד שם. טבעונות חייבת להיות השיח בכל מקום ובכל זמן. נכון. ועכשיו לגבי אקטיביזם מסוג אחר, שלא הרבה יגידו מה זה, זה לא יכול להיות שזה אקטיביזם. יש דברים שקורים ברשת שהם כל כך פשוטים, שיש להם את הכוח של אקטיביזם בצורה מהממת. אם זה תגובה על פוסטים שאנשים כותבים של מסעדה, אם זה למשל לבקש מאיזו מסעדת מפיצריה שמפרסמת, יש לנו פיצה חדשה עם מוצרלה, לא יודע מה, בלה בלה, הפרסומות הרגילות האלה שרואים, ואז יבוא איזה טבעוני וישאל, תגידו, יש לכם גם טבעוני? תקשיבו, זה אקטיביזם. למה? כי אותו בעל מקום רואה את ההודעה הזאת, אין לו ברירה, הוא רואה את ההודעה הזאת, האינסטינקט שלו זה תמיד לענות גם כן להודעות כאלה. אם הוא לא עונה, תאמינו לי, זה מגיע אליו והוא חושב על זה, הוא כנראה לא מוכן עדיין לענות על השאלה הזאת, אבל הוא יחכה לעוד שאלות כאלה, בסוף תהיה לו גבינה טבעונית בטוח. מספיק שאנשים אחרים גם כן נכנסים ורואים את השאלה הזאת, רואים שיש גם מודעות לגבי טבעונות. המילה הזאת, טבעונות, או צער בעלי חיים, או זה צריכה להופיע בכל מקום שבהקשר. וזה עובד בצורה מדהימה. לפעמים אפילו לעשות לייק לפוסט שהוא טבעוני, או שיתוף, או משהו כזה, יש לו את הכוח, כמעט כמו בעולם האמיתי, אולי אפילו יותר במקרים מסוימים. יצירת תוכן טבעוני עבור האינטרנט, כמו שאנחנו עושים עכשיו, למשל, יש לו את הכוח להגיע להרבה מקומות. אנחנו פתחנו פודקאסט, אנחנו הפודקאסט הטבעוני הראשון הישראלי, כן, חיפשתי, אין שום דבר, המילה טבעונות היחידה שיופיע בכל פודקאסט זה אנחנו. אז לפתוח נישה כזאת בכל מקום שאתם מוצאים, שיש לכם את היכולת, תעשו, וזה עובד, וזה לנצח, הדברים האלה מתועדים אוטומטית, זה לא כמו מחאה שעושים וחייבים לדאוג לצלם, חייבים להעלות את זה לאן שהוא, כאן הפעולה שלכם היא נצחית, כל עוד הרשתות החברתיות ימשיכו לעבוד. השבוע קפץ ברשת הסרטון של המחאה שעשינו בכנסת ביום זכויות בעלי החיים. זו הייתה מחאה, נראה לי הכי מדהימה שעשינו. היינו כולנו נשים מדהימות ואמיצות וחזקות, ומי שנאם בעצם קיבל את הזכות לנאום ביום בעלי החיים. ביום כזה, זה היה שר החקלאות דאז אורי אריאל, ולא רצינו לתת לו לדבר, רצינו להשמיע את קולם של בעלי החיים כמו שאמורים להישמע, ופשוט קפצנו אחת מהקהל, כל פעם אחת עלתה וכל פעם אחת דיברה וצעקה עד שהוציאו אותה, הייתה שם סדרנית שפשוט מסכנה, היא רצה, לקחה, הוציאה החוצה, נכנסה, הוציאה. היו שם הרבה סדרנים, אבל סדרנית אחת. ויצא לנו טוב, כי ממש מההתחלה שהוא דיבר את הנאום, עד הסוף בדיוק סיימנו. כאילו זה היה מתואם, ממש משמיים. הכל מצולם בסרטון. כן, הסרטון הוא נמצא אצלנו ביוטיוב, בערוץ שלנו. נכון, אתם יכולים לראות אותו שם. סרטון מעולה, ממש, זה ממש קרקס, אני קוראת לו הקרקס. והוא מאוד מאוד גורם לגאווה ושמחה שעשינו את זה. זה באמת הייתה אחת המחאות הכי מעולות שהיו. אז בעצם... זה דוגמה למשהו שנשאר לנצח. כרגע התיעוד שלו נמצא ברשת, והוא יצוף כל שנה ביום בעלי החיים. כן. בכל הקשר שדובר, אם זה בהקשר של אותו שר, אם זה בהקשר של אותו יום, או של אחד האקטיביסטים. הדברים האלה תמיד אפשר להשתמש בהם שוב, וזה מעורר מודעות. נכון, וגם קצת אחרי עשינו מחאה רצינית בבית המטבחיים בחיפה. היה מצעד, נכון, לבית המטבחיים בחיפה, כי גם בדיוק יצא התחקיר שצילמו קירות שקופים ממש 8 חודשים בתוך בית המטבחיים.
וליוו אותנו גם מחול, מאוסטרליה, מלונדון, מאוסטרליה ולונדון. וואי, זה היה חזק ועוצמתי לא פשוט, לא פשוט. גם עשינו מחאה בבית המטבחיים בבית שאן. בעצם חיכינו למסעית וחסמנו. מהבוקר, חיכיתם, הלכתם לפנות בוקר, ישבתם ברכבים, חיכיתם עד לרגע המתאים. וואי, זה היה פרויקט מטורף, מטורף. הרבה בנות לפני זה היה במוצ"ש, אז הרבה בנות ביום שישי לפני כניסת שבת הדליקו נרות שבת, וממש הרגשנו את השמירה הזו, את ההצלחה, למרות שכאילו זה היה קורע לב, כי גם כשחסמנו את המסעית מלהיכנס, הגלים היו מאוד מפוחדים, וליטפנו אותם ונתנו להם לשתות, אבל אחרי זה המסעית נכנסה משער אחר. הייתה אלימות כלפיכם? מהאנשים שמעובדים, מהשוטרים? לא, זה היה מדהים, זה היה כמו בסרט כזה פעולה שבאו מלא ניידות? מלא ניידות של, לא יודעת אם זה היה יסם, וואו. מהאלה, ובאו כזה הולכים כזה ככה, בהמונים עם קאטר ענק כזה, כי גם הרבה פעילים קשרו את עצמם לשרשראות, ברזל, והם באו עם הקאטרים, ואנחנו החזקנו כולנו ידיים וצעקנו ובכינו לשמיים. ואת עם דגל הטבעונות, אני זוכר, החזקת אותו בפרונט. נכון, אני הייתי עם דגל הטבעונות, והם באו, והייתי בטוחה שהם הולכים לקחת אותנו למעצר, כאילו את כולנו. אני רשמתי אפילו על היד שלי את המספר של העורך דין, ולא הבאתי איתי כלום, אפילו לא פלאפון, כדי שהייתי מוכנה כבר למעצר. רק את השרשרת של היה לך שרשרת שאיבדת. וואו, נכון, ענדתי בדיוק את השרשרת החדשה שקנית לי. Total Liberation? כן, נראה לי. נראה לי Total Liberation עם קאטר כזה, נכון? כן, נכון. כן. ובדיוק שם, אני לא יודעת איך, היא נעלמה לי. ודווקא הצטלמתי איתה בדיוק באותו לילה שעוד חיכינו, יש לי תיעוד שהיא עליי, וכשהיינו שם פתאום הרגשתי שהיא לא עליי. וואי. והרגשתי, והיא נפלה שם על האדמה המקוללת הזאת, והרגשתי שיום יבוא, ויהיה שם שחרור מוחלט. זהו, אנחנו עושים מצעדים גם, מצעדים למען זכויות בעלי חיים. שנתיים או לא, נכון, כן. יש כאילו את השנתיים, יש את העולמי שנעשה בכל העולם, בישראל עוד לא לקחו אותו, עוד לא הגיע לישראל, אבל גם לפה הוא יגיע. זה מצעד שנקרא The Official Animal Rights March, הוא על ידי עמותת סורג' של Earthling Ed, והוא ארגן את המחאה הזאת בכל מקום בעולם, מדהים, פשוט אלפי אנשים בכל מדינה צועדים באותו שבוע, מקסים לראות תמונות מכל מחאה, וכמובן דגל הטבעונות מופיע בכל מחאה כזאת, מספר פעמים, הוא מאוד מאוד בולט, תמיד הוא בפרונט או מונף מעל ראשי כולם, שזה דבר שמקבץ את כל הטבעונים וכל אוהבי בעלי חיים, ביום אחד בשנה, מי שלא יכול לעשות את זה מהלך השנה, מתאחד באותו יום, בדרך כלל זה גם יום מאוד נוח, מאוד מומלץ, אם אתם בחול ואתם בדיוק בתאריכים האלה, כדאי מאוד, ויש... יש גם מיצגים, למשל המיצג הראשון שעשינו עם צבע לבן, איך שהבאת אותם, אמרתי לגד, אנחנו עושים מיצג, זהו. קראנו לו גריסת אפרוחים, הייתם לוחצים על הכפתור, והבאנו באמת בלנדר. יש לנו בלנדר שהכנו אותו, הוא נראה בלנדר אמיתי, כן? בלנדר ששמו בתוכו, בובת אפרוח, ומשהו שמלא מדבקות אדומות שמדמות את הדם של הגריסה. וזהו, אתם רואים, אפשר פשוט לצאת לרחוב ולעשות הסברה, לקחנו פליירים. מצג מאוד פשוט, פליירים. מצג פשוט. מסך, טאבלט או טלפון שמציג סרטון של גריסת אפרוחים. נכון. בלנדר, שולחן קטן כדי שיהיה נוח לשים לדברים. הכל נכנס בשתי שקיות קטנות. אפרוחים קטנים. והולכים. מחאה של שתי שקיות. מספיקים שני אנשים בשביל מחאה כזאת. כן, נכון, לגמרי. אפילו אחד, אבל עוד אחד צריך לצלם. זאת הייתה מחאה מעולה. זה ממש מסביר על בעצם שמי שקונה ביצים ועוף, בעצם משלם על גריסת אפרוחים, שרק בקו מהביצה. נכון.
זה מזעזע, אני כל פעם אומרת לעצמי כאילו אני די בהכחשה, כי אם לא אני אתחיל באמת להשתגע, אבל איך אפשר לעשות להם את זה? איך אפשר לקחת? כסף, בנאדם שיקבל כסף, לעשות את זה, שזה העבודה שלו, הוא יעשה את זה. זעיר ומתוק, הם כאלה מתוקים וקטנטנים, וכל אחד הוא עולם ומלואו, פשוט להשליך לפח, או לבלנדר ענק שטוחן אותם. או להרוג אותם בגז. בארץ אסור להרוג בגז, כי זה מזכיר יותר מדי את השואה. בכל העולם עושים את זה עם גז. מכניסים אותם לתוך תאי גז, והם מתים תוך כמה דקות. יש לציין שבכל יום רק בישראל כמיליון בעלי חיים נטבחים. לא נורמלי, בלתי נתפס. לגמרי. וזה לא מספרים שכאילו הם מטורפים, אבל תבינו כמה זה הגיוני. רק אנשים, בישראל. יש לנו 8 מיליון אנשים בישראל, וכל אחד בערך אוכל חצי עוף, או אפילו פחות, אז כבר צריך בשביל כל אחד שאוכל פה את הרבע עוף שלו ביום, צריך 2 מיליון תרנגולות. 2 מיליון תרנגולות ביום, רק בשביל להגיע לצריכת עופות של כל האוכלוסייה, נגיד וכולם אוכלים. אבל ברור שיש הרבה צמחונים, יש הרבה טבעונים, שילדים, יש זקנים שלא אוכלים, אז המספרים האלה לא מטורף, כאילו, כמה שזה ישמע מטורף מיליון, זה אפילו יותר ממיליון. זה רק להבין את זה, כאילו, זה הרבה יותר ממיליון, כי אנשים גם אוכלים דברים נוספים מעבר לאותו עוף, או אוכלים בשר, או אוכלים עוד דברים, ופירות ים וכל מיני דברים כאלה. הכל בעלי חיים, זה הכל בעלי חיים ונפשות, שנטבחות ונרצחות רק עבור הטעם. יש עוד מחאה שאני מאוד אוהב, והיום היא קיבלה בוסט על ידי שחרור מוחלט עם המדבקות שהם ייצרו. אני לקחתי חלק בזה, אני אצב את המדבקות. מדבקות שהן מראות תמונה מכל תעשייה, אם זה תעשיית העוף, תעשיית הטלאים, תעשיית העגלים, לכל תעשייה יש מדבקה משלה בכמויות של על סליל, ואפשר פשוט להיכנס לסופר ולהדביק אותם על המוצרים. כל נגיד על הביצים, תעשיית הביצים, מדבקה מיוחדת שמראה תמונה ממש כמו שיש על הסיגריות, הזרה כאילו, מה קורה אם אתה מעשן, שמראים את זה, זה מראה בדיוק מה קורה בתוך תעשיית הביצים, מה קורה תרנגולות האלה, מאיפה הביצה יוצאת, יש כמה סוגים של מדבקות, וכתוב שם בפירוט קטן, מה קורה שם, וזה אקטיביזם יחיד, פשוט הולכים לסופר ומדביקים על המוצרים, זה ממש פשוט וקל, זה אולי קצת מפחיד בפעם הראשונה, אבל אחרי זה אבל יש זורמים עם זה. נכון, זה קצת גם ריגוש כזה, ללכת לעשות משהו שהוא צריך להיזהר רק. כן. רק צריך להיזהר, אבל זה אחלה מחאה, כי אנשים באים, מקבלים את האמת לפרצוף על המוצר. עד לבית. מוצר. כן. לא, הם כבר בסופר יכולים לראות את זה. מי שלא שם לב לא, אבל מי שלא שם לב את זה הביתה, מי שם לב שם וזה עשה לו משהו, לא ייקח את זה באותו רגע. זה מתחיל, זה יתחיל לעשות משהו. נכון. אולי זה מציק טיפה, אבל זה מקלף איזו עוד שכבה קטנה מהבן אדם. לאט לאט אנחנו נגיע לחמלה שבפנים. גם יש הרבה הרצאות ביוטיוב וברשתות, שאפשר פשוט לתת לאנשים שמסביבנו לצפות בהם. לנסות לשכנע אותם לצפות בהם. למשל, שמעתי על רעיון מגניב, זה שהיו כמה ששמעתי מהן שהם אמרו, אוקיי, ליום ההולדת שלי אני רוצה שכל המשפחה תשב יחד איתי, ונצפה בקירות שקופים, או בהון שלטון מזון. או בגיים צ'יינג'ר, גם בנטפליקס. או בגיים צ'יינג'רס, הכל יש. יש המון הרצאות. יש גם תחקירים, שזה קצת יותר קשה לצפייה, אבל גם מומלץ מאוד. נכון. יש את הסרט גם חלב מגואל בדם, שהוא סרט מעולה גם, מאוד מזכיר לי The Game Changers, את חלב מגואל בדם. נכון, כי הוא מדבר שם על הרפואה. של רועי שפרניק, וואו. והוא יצא עוד לפני. נכון. גם השלטים, שלטי חוצות שקירות שקופים, הכינו גם קירות שקופים וגם וגן פרנדלי, שלטי חוצות בתל אביב, שלטי ענק, עם מסרים טבעוניים ומסרים על התעשייה. אבל הדבר הזה לא יכול לצאת לפועל בלי שאנשים יתרמו לזה. אז זה האקטיביזם. האקטיביזם הוא רק לתרום את הכסף, וגם יש כאלה שנותנים תשורות בשביל ה-Head Start וכאלה, וזה יוצא, וזה אחלה אקטיביזם, לא צריך לעשות כלום חוץ מלתת כמה שקלים. נכון.
ולהיות חלק ממשהו מאוד מאוד גדול ועוצמתי, זה היה, האמת לפנים, זה היה מטורף, עשינו שם גם מיטאוט, זה היה מהמם, מתחת לשלטים. עוד אקטיביזם מקסים יש בספרי ילדים, הספר הראשון שקראתי, שמאוד מאוד התרגשתי ממנו, קיבלתי מטל גלבוע, קוראים לו בונג'ון, ספר מהמם, גם אותו חילקו בהדסטארט, לשלטים גם בזמנו. איזה ספר מדהים, ועכשיו מתחילים לצאת עוד ספרים. ויש עכשיו גם הדסטארט לספר חדש שעומד לצאת. שהוא בדיוק נסגר על זה הדסטארט, הוא סיים הוא הצליח לצבור את הסכום שהוא צריך. קוראים לספר מה החיות מרגישות, גם ספר ילדים. גם אתה תקרא אותו. אני כבר באמת מחכה לקרוא אותו לבנות שלנו. טוב, יש לנו עוד ספר, יש לנו ספר הזה גם כן של החיות, רק תמונות. נכון, ספר מקסים גם. הוא אמנם ספר לא ישראלי, אבל אין לו, הוא בלי טקסט, הוא פשוט תמונות שממחישות בדיוק מה קורה לבעלי החיים, איפה הם צריכים להיות, האם צריכים להיות בצד הזה, בתוך הכלובים, או מעבירים דף, והם נמצאים בשדה או במקום הפתוח, שם המקום המתאים להם. נכון, עם שקף. ולילדים קטנים מאוד, זה מאוד מתאים. הסברה מעולה. ואיורים קסימים ממש ממש. יש עוד מחאה שאנחנו בעצם מביאים גופות של בעלי חיים על שולחן ערוך לשבת. גופות אמיתיות. גופות אמיתיות. וגם עושים שם הסברה לאנשים. אנשים מזדעזעים כשהם רואים את זה. פעילים מסביב עם שלטים, עם מסרים, כמו בשתיקה רועמת. ויש גם את הפעילים שעושים הסברות. יש גם הסברה במגפון. מה התגובות של אנשים למחאה כזאת? כי היא קצת יותר פרובוקטיבית אפשר להגיד, כי הם מביאים לפה אנשים מזדעזעים, מקשיבים, ויש את אלה שאתה יודע מהצד השני. מה, שבא להם לאכול את מה ששאלה? כן, יש כאלה שגם באים אלינו עם לפות. טוב, זה קורה. ויש עוד מחאה מעולה, מחאת המסכים, זה מביאים מסכים גדולים, בכל מסך יש סרטון של תעשייה שונה. מסכי טלוויזיה ממש. כן, מסכי טלוויזיה שפעילים אלופים וחזקים. נוסעים עליהם, מחזיקים, כל הכבוד להם, באמת. אני בדרך כלל בהסברות, אני לא מחזיקה. צ'יץ', מה אתה עושה? וזו מחאה מעולה, כי אנחנו עושים את ההסברה מול הטלוויזיה. אז זה ממש קל לעשות את ההקשר. כמו גלריה של מוות ורצח. זאת מחאה מעולה, אנשים ממש ממש מקשיבים ורואים, והרבה עושים שינוי. הם מזדעזעים ועושים את השינוי. כי כבר אי אפשר, אנחנו בעצם שוברים את הניתוק, את החומה הזו שיש, בין המציאות לבין מה שיש לנו בצלחת, ואתה בעצם פוקח לו את העיניים, הוא לא יכול להתחמק מזה. נכון, הוא לא יכול להגיד, לא, אין דבר כזה, הוא לא יכול לשלול, כי זה מולו. יש כאלה שאומרים שזה מגמתי, ויש כאלה שאומרים שזה לא מהארץ, ובארץ הכל כשר, ובארץ אין התעללות. אז זהו שלא, יש התעללות קשה מאוד בבעלי חיים, שאף אחד לא יעבוד עליכם, אין כשר, אין כשרות, יש צער נוראי של בעלי חיים, מהרגע שהם נולדים ועד הרגע שהם נרצחים, הם בסבל נוראי. הרב עשה קיסר אומר שטוב יום מותם מחייהם. הזמן הכי טוב של בעלי החיים כיום הוא מותם. משהו כזה, אם אני מצטטת אותו נכון. כן. הייתה עוד מחאה מעולה בשבועות, גם קירות שקופים שחרור מוחלט הוציאו אוטובוס טבעוני, עם מסר על האוטובוס, זה היה מדהים, ועשינו כל יום בעיר אחרת, פתחנו שולחן לתפארת עם מלא מטעמים טבעוניים וגבינות טבעוניות ומאפים טבעוניים שפעילים הכינו, וחילקנו אותם לאנשים ועשינו הסברות ואפילו גם רקדנו והיה מוזיקה. מאיפה מגיע כל האוכל? אנחנו הבאנו. אנשים. היו גם תרומות מפעלים טבעוניים? כן, והיה מדהים, היה ממש כיף, הייתי 2 או 3 פעמים, מאוד נהניתי. ועוד אקטיביזם ממש ממש מוצלח, שאנחנו מקפידים,
זה לנצל את שטח הפרסום הכי יעיל, שזה החולצה שלנו, ללכת עם חולצות שיש להם מסרים טבעוניים. נכון. פשוט לנצל את האזור הזה, בטקסטים, או זה על התיק, איזה סטיקר או משהו שנמצא עליכם כל הזמן, לפעמים גם על האוטו, אם יש לכם רכב, אפשר לשים על הרכב משהו, לנו כתוב מאחורה, קירות שקופים ביוטיוב, מסר כאילו, שכל מי שיראה יקשר את זה איכשהו, אם זה יקפוץ לו אי פעם ביוטיוב, אז הוא יבין, זה יצלצל לו מוכר. מאוד חשוב בפרסום, לגרום לאנשים להיות קשורים לאיזה מסר, כאילו נגיד אם יראו את המסר הזה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, בסוף הם יראו אותו, כי הוא יהיה להם מוכר. אם הוא יופיע פעם אחת זה לא מספיק. נכון, נגיד החולצות של קירות שקופים, יש כל מיני סוגים של... ממש הסברה קצרה. זה ממש הסברה על תעשיית הביצים, או תעשיית החלב, תעשיית הבשר, הקופים, ניסויים, יש להם לדעתי מכל הסוגים, ואנשים רואים את זה, אנשים שואלים אותי, כשאני לובשת חולצות כאלה, אנשים שואלים. וזה אחלה פתח להסברה. והגרפיקה היא מאוד חזקה, היא לא משהו שהיא עונה מזעזעת, אבל היא, עם כל הזעזוע יש בה משהו אסתטי, זה לא חולצה שפדיחה ללכת איתה. יש לה מסר חזק, ובאמת טיפוגרפיה יפה, חזקה ומזעזעת, אבל עדיין, היא כאילו בקטע יעיל. אז ממש אפשר לעשות מלא סוגים של אקטיביזם, ממחאות שקטות, עד אוכל, עד רועשות, עד ללבוש חולצה, או פשוט לתרום. יש עמותות שאפשר לתרום להם כסף, ויש סטארטים, ויש הרבה מקומות שאפשר לתרום. נכון. עוד דבר שאפשר גם כן להשתמש בו, זה דגל הטבעונות. דגל שמראה לכל מי עובר ליד, שכאן האזור הזה הוא או טבעוני, או שהוא מגיש מוצרים טבעוניים, מאכלים טבעוניים, אם זה מסעדה או בבית עסק, בבתים, לראות את זה נפרס מהמרפסת, טבעוני שיעבור. לפעמים האקטיביזם שלך הוא לשמר ולאחד את הגאווה הטבעונית. וברגע שטבעוני אחר יש טבעונים באזור שלו, או בחברה שבה הוא עובד, או בכל מקום שקשור אליו, זה יכול מאוד לחזק אותו, ולעזור לו גם כן בהשפעה, להצליח לעשות דברים ביחד. לפעמים האקטיביזם הוא משהו פנימי, לא בהכרח כלפי מי שעדיין לא טבעוני. אז גם כן תעשו את זה. יש לנו גם מדבקות של דגל הטבעונות למי שרוצה, אנחנו מחלקים. נכון, אפשר לבוא לקחת. לשים על האוטו, להדביק על האוטו, על הדלת, או במקום שאפשר לראות. ויש אקטיביזם ברמה אחרת לגמרי, זה אקטיביזם של סלבריטאי על. כולכם מכירים את הג'וקר, את חואקין פיניקס. הוא זכה השבוע בפרס השחקן השנה של האוסקר. זה פרס פנומנלי, משהו ברמה שלא כל אחד זוכה בה, זה רק השחקני על. הוא באמת שחקן על, כן? והוא ניצל את הבמה הזאת, והוא דיבר על סבלם של הפרות, ומאיפה מגיע החלב, וכמה שזה לא צודק, ולמה זה לא צריך להגיע בכלל לקפה, או לדגני הבוקר שלנו. זה מה שהוא דיבר על הבמה של האוסקר. בדרך כלל אנשים מדברים על הבמה הזאת, תודה רבה לבמה, למפיק, תודה למשפחה, לילדים. פה הוא דיבר בסבלם של בעלי החיים. וזה אקטיביזם על חלל, מה שנקרא. כן, אין אחד שלא רואה את זה. כן. ולפעמים יש גם... מה היה הטקס הקודם שהוא עושה הכל טבעוני? כן, גם את זה עושה טבעוני. עכשיו גם... אז גם, כל הטקס עצמו טבעוני. אז גם בטקס הקודם שהוא זכה בפרס גלובוס הזהב, שהוא זכה שם, הוא דאג שכל הטקס יהיה טבעוני, וגם עכשיו, גם באוסקר. ושתבינו, מיד אחרי הטקס, בדרך כלל הוא יוצא למחאה. הוא לא מפסיק, הוא הולך להשקות חזירים במסעיות, ממש עם החליפה, עם הטוקסידו וכל הבגד המפואר, ישר איך שהוא יוצא מהטקס, ישר הולך למחאה הקרובה. מדהים. אקטיביסט על. לפעמים יש גם אומנים שהם אולי לא טבעונים, או שהם גם לא אקטיביסטים, אבל הם מוציאים איזה פוסט פשוט שמדבר, אני הפסקתי עם פרוות, או נגיד ביונסה תדבר על זה, או מישהי שתגיד, אני לא מאכילה את הילדים שלי בחלב, כי
אני לא מרגיש שזה שייך. אבל אצלנו בארץ גם יש את אסף אמדורסקי שדואג לדבר על זה בתוכנית של הכוכב הבא, הוא אמר כמה וכמה פעמים, הוא דיבר נכון. על בעלי החיים והוא ביקש שיפסיקו לאכול אותם. הוא גם אומר זה סיבות הגיוניות, הוא אומר שזה מפריע למטרי הקול החלב, תפסיקו לשתות חלב, מפריע למטרי הקול, הוא מדבר בעד התזונה הטבעונית, במהלך התוכנית, אם מציעים לו משהו זה ישר תוקף, הוא גם אומר אני ממש לא נוגע בדברים האלה ודגים הם חברים. גם יש את יובל שמלה, הנינג'ה ששנה שעברה. הוא הוציא פוסט על טבעונות, ממש בשיא שלו, הוא הוציא פוסט על זה שהוא עבר לטבעונות, וזה יוצר... זה מראה כוח, מראה כוח. זה מראה כוח, וזה, אתה אומר, אתה שואף להגיע לרמה של האנשים האלה, תמיד אתה רוצה להיות כמוהם. חושבים שטבעונים הם חולים, חלשים והטופ של הטופ הם תמיד טבעונים. ממש. נכון? יש לנו גם את עדן פז, פה במודיעין, כן. גם ספורטאי על, הוא עצן, הוא גם זכה עכשיו במשהו שאנחנו לא מהתחום, אז אנחנו לא מכירים, אבל זה משהו ממש גדול. אלוף. אחד מהיחידים מישראל שיעלו לשלב הבא בחול. והוא טבעונאי. כן, זה הוא כבר... בכלל רמה... משובח ביותר. לבל אחר. כן. כל הכבוד. עוד מעט יהיה האירוויזיון, והולך להיות נכון. שיר טבעוני באירוויזיון. לא סתם טבעוני, השיר נקרא ויגן, I'm vegan של אוקראינה, זה השיר שמייצג את אוקראינה, והוא מדבר על ההתמודדות של הטבעונית בבית שלה מול אמא שלה ודברים כאלה, שיר פופ מאוד מאוד חמוד וקליט, ממליץ לשמוע אותו לפני שאתם תשמעו אותו באירוויזיון, היא אחת הזמרות המוכרות באוקראינה כיום, היא זוכת תוכניות ריאליטי שם, ומומלץ מאוד לשמוע את השיר הזה. זה גם, זה אחלה אקטיביזם. כן. מדהים. ובילי אייליש כמובן, גם אייליש. כן טבעונית, אקטיביסטית, וכל מה שיגידו רוכבת על סוסים או דברים כאלה, שקר מוחלט, הכל פוטושופ, אני מומחה לזה, אני רואה את הדברים האלה, מנסים להוציא לה שם רע, אל תתאפסו בזה. בילי אייליש היא טבעונית, אקטיביסטית, והיא זכתה ב4 פרסי גרמי בטקס אחד. ומגיע לה כל הכבוד על זה. אז דיברנו על סוגים של אקטיביזם, כל אחד יכול להתחבר לאיזה סוג שהוא יכול לתרום בו. או להמציא אפילו תחום חדש. או להמציא, נכון, יש כל כך הרבה אפשרויות, פשוט לקום וליזום, ולא לחכות לאף אחד, כי אין זמן לבעלי החיים. זה הכי חשוב. לא להפסיק. נכון. לא להפסיק, אנחנו צריכים כל הזמן להיות שם בכל מקום, בכל זמן. אז תודה רבה שהייתם איתנו, ונשמח מאוד שתירשמו לערוץ שלנו ותלחצו על הפעמון. זה כאן. ביי.